לפני 18 שנה הגעתי לדרום קוריאה. במקרה שלא במקרה, כמו שאתם כבר יודעים, אין שום מקרה בעולמנו. והדר מתוק הראשון ששמעתי זה היה 7 דקות ראשונות מזן מאסטר סונגסן, המורה שסונים למד ממנו וגם אני למדנו באופן ישיר ממנו. למעשה כשאני הגעתי לדרום קוריאה סונים היה הנזיר הראשי, אני הייתי מתחיל. ואחד הדברים היפים שהוא ככה ביטה זה התחיל עם השאלה מה אני? עכשיו, בשבילי זה היה לבוא הביתה. אני לוקח אתכם רגע אחד אחורה בזמן, לגיל 8 שאני הייתי. היה ספר מקסים, עדיין יש ספר כזה, לא מזמן קניתי אותו גם לילדים שלי, נקרא "הילד הזה הוא אני", של יהודה אטלס. אני קורא את הספר הזה, כיתה ג' בן 8, קורא, מסיים את הספר, סוגר ושואל את עצמי, מי זה הילד הזה? דובר על הילד הזה עושה ככה ועושה ככה והולך לפה והולך לשם ומדבר עם זה, אבל מי זה הילד הזה? באותה תקופה גם נתקלתי במשפט שאומר, אל תשכח מי אתה. אני זוכר את המחשבות שלי כילד, אומר לעצמי, איך אני לא אשכח מי אני? אני הרי לא יודע מי אני, בטוח אני אשכח. וכבר מאז השאלה הזאת התחילה להדהד, מי אני? אז בתחילה זה היה כמו מנטרה כזה, סוג של משחק עם ילד, ולאט לאט השאלה גדלה, שהגעתי לפני 19 שנה לדרום קוריאה, ושמעתי את המאסטר אומר, שואלים השאלה, מה אני? מאוד תפס אותי. אני רוצה לספר לכם על נקודה אחת שבאה ומחברת אותי מהמקום של השאלה הזאת, זה המקום של לדעת ולהאמין בעצמך. ואני גר רק בחלק של להאמין. זה משהו אישי עבורי שתמיד היה יוצא דופן, יכול להיות שגם הגעתי בגלל שהייתי אחרי הצבא, וככה מלא אנרגיות, וחיפשתי את התרגולים הכי אינטנסיביים, בין אם זה 3 חודשים שתיקה, 14 שעות ביום מדיטציה, בין אם זה שבוע ללא שינה, או שבוע ללא אוכל, כל מה שאתה יכול לשים אותו כאתגר, אתה לא צלול, אתה סובל בדרך, המון קשיים, אבל ברגע שאתה מסיים, וואלה, אני יכול לעשות את זה. אני יכול לעשות הכל. אני באמת יכול לעשות הכל. עם תרגול ואימון אני יכול לעשות הכל. לא בטוח שאני אצליח בהכל, אבל לנסות, לתת את כל כולי, אני יכול. ואני זוכר שאחד הבקרים, זן מאסטר סונגסן סיפר סיפור על המורה שלו, על זן מאסטר קובונג. סיפור שאני אישית מאוד אוהב את הסיפור הזה. אני חושב שעד היום שאני נזכר בסיפור, קורא את הסיפור, שומע מישהו מספר מהמסורת את הסיפור הזה, אומר לעצמי איזה אמונה היה לאדם הזה. זן מאסטר קובונג חי לפני בערך 70-80 שנה בדרום קוריאה, הוא היה מורה של זן מאסטר סונגסן, הוא היה זן מאסטר מאוד מפחיד במובן מסוים, נזירים היו חוששים לבוא לאינטראקציה איתו, היה לו כזה מקל ארוך, ואם היית טועה אתה מקבל את המקל מה שנקרא. הוא היה גם די מוזר במובן מסוים, הרבה פעמים סיפורים שנזירים באו לפגוש את הזן מאסטר, לשאול אותו שאלה, שאלו אותו, אתה זן מאסטר קובונג? הוא אומר, לא, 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 זה הוא שמה. מה, כזה crazy mind, אנחנו אומרים, אבל יוצא דופן. לפני שהוא נהיה זן מאסטר, נהוג בקוריאה לעבור מנזרים שונים ולתרגל עם קהילות, עם סנגות שונות, את 3 חודשים שנקראים קיולצ'ה. אז באותה תקופה, זן מאסטר קובונג נסע לאיזשהו מנזר, ונכנס והתחיל לתרגל שם. לאחר כחודש, הוא מסתכל על כל הנזירים, בקוריאה המנזרים מחולקים, נזירים לחוד, נזירות לחוד, הבית ספר שממנו אנחנו באים כן משלב, אבל זה די נדיר בנוף הקוריאני. הוא מסתכל על כל הנזירים, הוא רואה שהם כזה עייפים, לא בא להם לתרגל, אין להם כוח. חלק ישנים בכלל, ממש לא בתוך התרגול. באותו בוקר
הזן מאסטר של המנזר, המורה הראשי של המנזר, אמר להם שהוא צריך ללכת לעיירה הסמוכה, לעשות כל מיני סידורים. הוא מבקש שהם ישמרו על התרגול, ישמרו על הקצב, ישמרו על המאמץ, חלק מאוד מאוד חשוב. אני אשן בעיירה הסמוכה, ואם הבוקר אני אגיע. כל הנזירים אמרו, כן מאסטר, נהדר, נתרגל הכל. רק הזן מאסטר יצא, קובונג הרים את היד והייתה לו הצעה. אמר להם, תשמעו, בואו נעשה קצת מסיבה, נשתחרר. נזירים אמרו לו, תשמע, אין לנו שום דבר פה לאכול, זו הייתה תקופה שקורה הייתה מאוד ענייה. אז קובונג אמר, יש לי. לזן מאסטר יש פרה. בואו נמכור את הפרה של הזן מאסטר. בשוק, נקנה בשר, אלכוהול, ונעשה שמח. היה קל לשכנע אותם, כי גם הם היו עייפים ולא בא להם לתרגל. קובונג, בלי לחשוב פעמיים, לקח את הפרה, הלך לעיירה הסמוכה, מכר את הפרה, חזר עם בשר, עם אלכוהול. הם כל הלילה שתו, צחקו, רקדו, נהנו. בבוקר הזן מאסטר מתחיל להגיע לכיוון המנזר. הוא מרחוק לא שומע את השירת הבוקר. את מזמור הבוקר הוא לא שומע. ועצמו, מה קורה פה? מה, נזירים צריכים לשיר עכשיו, זה הזמן. הוא בא שקט במנזר, עובר בין הבניינים השונים, אין קול. עובר בין החדרים, שינה שלהם, אף אחד לא נמצא בחדר השינה. ואיפה הם? הוא בא לדרמה רום, פותח את השתי דלתות האורז הגדולות, הוא רואה אותם ישנים, נוחרים, רואה בקבוקי אלכוהול על הרצפה, חתיכות שאריות בשר. מה זה זה? זה מסר צועק. מה זה צריך להיות? כולם מתיישרים, קמים, מפחדים מהזן מאסטר. מתיישבים בשורה, אחד עד השני, הזן מאסטר מסתובב וצועק. איזו מין התנהגות זו? ועוד דבר, איפה הפרה שלי? אף אחד לא מוציא הגה. כלום, שום דבר, נדה, הם מפחדים. בראש שלהם אולי יעיף אותנו מהמנזר, יגרשו אותנו. שום מנזר בקוריאה לא יקבל אותנו. רק קובון, בלי שום חשש, מתפשט לגמרי כביום היוולדו, יורד על ארבע וצועק, מוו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 ו
נותן לו אחד על הישבן ואומר, הפרה שלי יותר גדולה. מעולם יותר לא הזכירו את הפרה הזאת. אז יש המון סיפורים על זן מאסטר קובונג. איזה מאסטר שמאוד מאמין בעצמו. הספונטניות שהוא פיתח בתוך התרגול והיכולת להגיב בהתאם למציאות. זה אחד הדברים המדהימים אותי בכל התרגול שלנו. זאת אומרת, העבודה שאנחנו עושים פה על הקרית, אנחנו יוצאים החוצה ומגיבים לכל סיטואציה, איך שהיא מתעוררת, אתה פשוט מגיב אליה. בלי כל ההרגלים שלנו, הרגשות שלנו, המחשבות שלנו. רעב אוכל, איפה הולך לישון, מישהו סובל, אתה עוזר לו. דברים מאוד מאוד פשוטים. אישית זה תמיד ריתק אותי.